מספר 7 אתה מספר 20, הפועל ראשון, שני דקות. מספר 18, גול משבע מטר. Thank you.
פסק זמן. Let's go!
Іванем. גול משבע מטר. מספר 5, 2 דקות, ראשון.
מספר 7 החטאה משבע מטר. הרצליה חילוב שוער, נכנס מספר 1. נשאר שוער מספר 16. מספר 14, גול מספר 11, הפועל, 2 דקות. Thank you.
Par extrem gol. שוער נכנס מספר אחד. מספר 15 גול. מספר 28 הרצליה, שני דקות. מספר 5 החתם. Thank you.
в нас мистер шеше сестре. Мистер хамеш гол мисева метр. הרצליה חילוב שער נכנס מספר 1. מספר 18 גול. שלוש כרטיס, שני דקות וכרטיס אדום. הפועל חילוף שוער נכנס מספר 1. מספר 1, זה גול מ-7 מטר. ראשון ראשון חילוב שוער נכנס מספר 16. מספר 18
18 гол. Три в этой же, три в Эшмон или Аполе решен. Thank you.
אני מבין, זה מאוד צריך להיות, אבל...
שבע, אחתה. מספר חמש גול. מספר 19 גול. Thank you.